בקיצור, חכמינו זיכרונם לברכה שהיו החכמים באדם, ביחס אלינו כמובן, כי מי שהיה לפני מה יותר חכם. בכל מקרה אמרו, איבר קטן יש לאדם, משביעו רעב מרעיבו שבע. מה זה אומר? משביעו רעב מרעיבו שבע. הם דיברו בנושא של חשק מיני, אמרו כזה דבר. אם אתה תשביע את החשק המיני שלך, זאת אומרת אם יש לך חשק מיני ואתה תעשה עם זה משהו, אז זה יגרום לך להיות עוד יותר רעב, אתה תרצה עוד יותר לעשות סקס, עוד יותר יהיה לך חשק, זה יגדיל את החשק המיני שלך. אבל אם אתה תרעיב את עצמך, אם אתה תהיה לך חשק מיני, אתה תגיד לא, לא, אני לא עושה את זה, פתאום אתה תראה שאתה תהיה שבע, פתאום תגיד וואלה, זה לא חסר לי, בכלל זה לא מעניין אותי, זה לא כלום. לא יודע, אתה חוכמה נפלאה ומקסימה. אה? מה זה שקר? עכשיו, השאלה היא, האם זה נכון, האם זה לא נכון, האם זה כן נכון. אז בוא נגיד שיש מי שיגיד שזה נכון, יש מי שיגיד שזה לא נכון. יש מי שיגיד שזה תמיד נכון, יש מי שיגיד שזה תמיד לא נכון, ויש מי שיגיד שזה לפעמים נכון, לפעמים לא. אבל השאלה היא, זה כמובן מה האמת, והשאלה היא גם מה החוקיות, במה זה תלוי. במה זה תלוי אם תריב אותו יסבע, או תריב אותו ירעב. במה זה תלוי? מה זה ההתחלה של המשפט? מה זה הדבר הזה? אחר כך תבקשי פירושים. ולמה הוא קטן? לא, אבל למה, מה קשור? אפשר להמשיך בבקשה? הלאה, בכל מקרה אני מסביר כזה דבר. אז עכשיו השאלה אם זה נכון או לא. אז קודם כל יכול להיות שהם התכוונו רק לגבי חשק מיני, אבל רוב האנשים יחשבו שהם לא התכוונו לגבי חשק מיני, אבל בוא נניח שהם התכוונו רק לגבי חשק מיני, זה לא באמת משנה בכלל. הנושא הוא כזה, הנושא הוא במה תלוי אם אתה רוצה משהו או לא, במה זה תלוי? זה תלוי בכך שאתה חושב שזה יעשה לך טוב. זה כל הסיפור. אם אתה תחשוב שמשהו יעשה לך טוב, אתה תרצה אותו, ואם לא, אתה לא תרצה אותו. זה כל הסיפור, כולו מתחילתו ועד סופו. עד כאן זה הגיוני? יפה. עכשיו, אם יש לך 10 דברים שאתה חושב שיעשו לך טוב, מה אתה תרצה? את מה שאתה חושב שיעשה לך הכי טוב. זה הגיוני? עכשיו, השאלה היא, במה תלוי אם אתה תחשוב שזה עושה לך טוב או לא? במה תלוי, זאת אומרת, במה תלוי כמה אתה תחשוב על סקס במשך היום, וכמה שאתה חושב שאם אתה תעשה סקס זה יעשה לך טוב. ובמה תלוי כמה אתה תחשוב שאם תעשה סקס זה יעשה לך טוב, וזה במה תלוי, תשובה, אז זה משתנה. יכול להיות מצבים שאתה לא תעשה סקס הרבה זמן, ואז אתה בכלל תשכח שיש דבר כזה בעולם, ולא תרצה סקס בכלל. יכול להיות מצבים שאתה לא תעשה סקס הרבה זמן נגיד, או שום דבר מיני, ואז לא שאתה תשכח שיש דבר כזה, אתה תזכור שיש דבר כזה, אבל אתה תשכח שכשעשית את זה היה לך טוב. אז גם החשק המיני שלך נגיד ירד. אבל יכול להיות מצב שאתה לא תעשה סקס הרבה זמן, ואז בגלל שלא עשית הרבה זמן, פתאום אתה תרצה את זה יותר, כי תגיד, מה, כבר כל כך הרבה זמן עשית, אני רוצה לעשות שוב. ויכול להיות מצב שאתה לא תעשה סקס הרבה זמן, ואז אתה תשכח שהפעם האחרונה שעשית סקס היה לא משהו, ואז אתה תרצה עוד יותר לעשות, כי המוח שלך ישקר אותך, כאילו זה מאוד מאוד טוב. לדוגמה, נגיד אנשים שהם נמצאים ביחד, ואז הם נפרדים והופכים להיות אקסים. ואז נגיד אחרי שנה הם חוזרים. איך הם חזרו? מה קרה? כי הם שכחו את הדברים הרעים, ופתאום משקרים את עצמם, אם אנחנו נחזור יהיה יותר טוב. זאת אומרת, מה שקרה, בגלל שהם התרחקו, אז המוח שלהם שיקר אותם שהוא שכח את החסרונות, והשאיר במוח רק את היתרונות, ואז הם רוצים את זה שוב. ואז הם מנסים את זה שוב, הרבה פעמים זה מצליח, הרבה פעמים לא. זאת אומרת שיכול להיות שאם תרעיב את עצמך, אז אפשרות אחת תרעיב את עצמך ותשכח בכלל שזה קם, ואז כמובן לא תרצה. אפשרות נוספת, אתה תרעיב את עצמך, ואז אתה תשכח כמה זה טוב. אפשרות נוספת, אתה תרעיב את עצמך, ואז יהיה לך סיפור בראש, הרעבתי את עצמי כל כך הרבה, אני כבר חייב לאכול. אפשרות נוספת, שאתה תרעיב את עצמך, ואז אתה לדוגמה, בגלל שהרעבת את עצמך, אתה תחשוב שזה יותר טוב ממה שזה באמת, ואז אתה תרצה זה יותר. עכשיו, אותו דבר במסביעו. אם בן אדם נגיד כל היום יעשה סקס מהבוקר עד הערב, הוא לא רוצה יותר לעשות סקס. בחלק מהמקרים. אפשרות נוספת שבן אדם נגיד יעשה סקס, ואז הוא יראה כמה זה טוב, ואז הוא ירצה עוד יותר. אפשרות נוספת שהוא יעשה סקס, ואז הוא יגיד, זה לא משהו, ואז הוא ירצה את זה פחות. בקיצור, יש הרבה מאוד אפשרויות. עכשיו, מה הייתה הנחת יסוד של חכמים שאמרו משביעו רעב מרעיבו שבע? מה הייתה הנחת יסוד שם? הנחת יסוד הייתה כזאת, אמרו, תראה, סקס זה מאוד מאוד טוב. אז אם אתה
תשביע את עצמך, אתה תגלה כמה זה טוב, ואז אתה תרצה את זה כל היום, כי הם הרי היו חרמנים. ולעומת זאת, מריבו שבע. כי מה, אמרו, תדחיק, תדחיק, תגיד שאתה לא רוצה את זה, ואז תראה שאתה שבע. זה הסיפורים, אמרו לך, תדחיק ותהיה שבע. מריבו שבע, זה כמו להגיד תדחיק. אל תחשוב על זה ותראה שזה יסתדר. אבל משביעו, רעב. אם אתה תשביע את החשק שלך, מיני, אתה פתאום תרצה יותר. למה? כי אתה למה הנחת הסוד שאומרת שסקס, זה כנראה משהו, אחד הדברים הטובים בעולם. אז אם זה כל כך טוב, אז הפתרון היחיד שלך לא לרצות את זה, זה רק לנסות להדחיק את זה. מה שאתם עושים היום, שאתם הולכים להסתכל על בחור ואתה אומר, אני רוצה את זה. איפה נמצא כל החוק הזה? והחוק הוא שאין בזה שום חוק. זה מוחלט, אין בזה שום חוק. לא, אבל אם אני עושה... רגע, לא, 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 שנייה. יש כאלה שיגידו שזה נכון, שלא נכון. זה, אבל האמת היא שאין בזה שום חוק. זה יכול להיות פה, יכול להיות שם, וזה לחלוטין בלי שום חוקיות. אין בזה שום חוקיות. אם אני עושה סטטיסטיקה ואני מתשאל אנשים... מה יקרה אם אתה תאכל מתוק? האם זה יגרום לך לרצות יותר לאכול מתוק או פחות לאכול מתוק? תשובה, לא, לא, בוא נסביר על המתוק. כי היה אחד שיותר חכם מחכמנו. איך קראו לו? שלמה המלך. הוא היה חכם באדם. ומה הוא אמר שלמה המלך? מה שלמה המלך אמר בנושא? מה הוא אמר? נכון, אז מה שלמה המלך אמר? שלמה המלך אמר בספר משלי, בפרק כ"ה, בפסוק ט"ז, אמר ככה, דבש מצאת יכול דייק, על פני תשבע והכה אותו. מה זאת אומרת? אם מצאת דבש, אל תאכל הכל. למה? כי אם אתה... תשבע, אתה מרוב שהוא מתוק, אתה כבר תקיא אותו. שזה בדיוק הפוך. בדיוק הפוך. אמר, תקשיב, דבש, אתה רוצה ליהנות, תאכל קצת, תאכל יותר מדי, אתה לא תרצה אותו בכלל. בדיוק הפוך מה שאמרו, בדיוק הפוך. שמה זה אומר? שלפעמים אתה תרצה יותר, לפעמים תרצה פחות, זה הכל, זה סתם קשקוש מארץ הקשקושים. לא, אני תמיד מרסה. כן, עכשיו תשאל את שאלתך החכמה. אם הוא נעשה סטטיסטיקה, יקרה אנשים, ונשאל יהיו רוב התשובה. זה שאלה מפגרת, אני אסביר לך למה זה שאלה מפגרת. לגמרי? כן, לגמרי. אתה לא צריך לשאול את רוב האנשים. אתה יכול, ופשוט לשאול את עצמך, האם כשאתה עושה משהו, אתה רואה טלוויזיה, אתה מרוויח כסף. נגיד, עובד ומרוויח כסף, האם זה מגדיל את הרצון שלך לעבוד יותר, או שכשאתה מרוויח כסף זה גורם לך לרצות לעבוד פחות. אז יש אנשים שככל שמרוויחים יותר כסף או רוצים לעבוד יותר, ויש אנשים שככל שמרוויחים יותר כסף, הם רוצים לעבוד פחות. ולכן אני לא נחשב נדגם מייצג. לא, זה אצל כולם, אין בזה שום חוקים. יש בן אדם שככל שהוא אוכל יותר, הוא רוצה לאכול יותר. יש בן אדם שככל שהוא אוכל יותר, אומר אני שבע. קרה לך פעם שאכלת, אמרת בא לי לאכול עוד קצת, בגלל שאכלת? קרה לך פעם שאכלת, אמרת לא בא לי יותר לאכול? ומה זה תלוי? פעם ככה, פעם ככה, אין בזה... אני לא מדבר עכשיו כל מקרה לנתח למה הוא קרה. יש בזה איזה היגיון, אבל אין חוק שיכול לצפות מראש מה יקרה. אין סטטיסטיקה בזה, אין סטטיסטיקה, 50-50. אתה רואה תוכנית טלוויזיה, ככל שתראו אותה יותר, אתה תרצה לראות אותה יותר או פחות. פעמים ככה, לפעמים ככה. זה, הקונספט הזה הוא נכון לאלף אלפי דברים, והוא מתפצל לכל החיים. לפעמים כשיש לך משהו, אתה מרוב שיש לך אותו, אתה רוצה את ההפך, ולפעמים מרוב שיש לך אותו, אתה רוצה אותו יותר. כל רצון בעולם, אתה יכול או לרצות אותו יותר, או לרצות אותו יותר, או פחות, או את ההפך שלו. או להגיד, יש לי מספיק. עכשיו אתה תזכה ב-100 מיליון. מה זה יגרום לך, לרצות יותר כסף או פחות? אתה יכול להגיד פחות, יכול להגיד, וואל, יש לי 100 מיליון, עכשיו יש לי הזדמנות לעשות את זה 500 מיליון, כי יש לי כבר איך להשקיע, אולי נגדיל את זה. בקיצור, התשובה היא שאין לזה חוק, תהיה מודע שאין לזה חוק. אם אתה בונה על זה שאם אתה תדחיק זה יעבוד לך, או שזה יעבוד או שלא. אם אתה בונה על זה שאם תסביע את עצמך, אתה לא תהיה רעב, או שזה יעבוד או שלא. יכול להיות שתסביע את עצמך, אתה תהיה עוד יותר רעב. יכול להיות שלא, כל יכול להיות. סטטיסטיקה, מחקר, תרופה מסוימת, לוקחים מספר אנשים ומוקרים עליהם את התרופה. נניח. אז לפי הגישה הזאת... גם שקר, מה שאתה אומר. מה שקר? מה שאמרת עכשיו זה שקר. הכל? הכל, ונסביר לך למה. אבל יש דבר כזה שעושים סטטיסטיקה... לא, לא עושים את זה. על תרופות? נסביר לך למה, כי אחר כך מנסים להבין את החוקיות של זה. אם אתה לא מבין את החוקיות, אתה לא יכול ללמוד מזה.
נגיד תיקח 100 אנשים, תיתן להם איזו תרופה, ותראה שכולם קרה להם משהו. אתה יודע בהכרח שזה עוזר? לא. אבל אתה לא מבין את החוקיות. לא, אם אתה לא מבין את החוקיות, אתה לא, אז אתה יכול להרוג מישהו אחר. יכול להיות שזה במקרה קבוצת מדגם שבאותו מחלה בננה. אולי בגלל שהם אכלו פעם בשנה האחרונה בננה, זה עבד. אם לא תאכל בננה, זה ירוג אותך. אולי. אוקיי. צריך להבין את החוקיות. בסופו של דבר, מגלים... מה אתה בא לומר? אני בא לך שיש איזו התנהגות מסוימת של אנשים. אבל אמרתי לך שבנושא הספציפי הזה אין התנהגות מסוימת של אנשים. אין, עובדתית אין. יש אנשים, לדוגמה, שהם מכורים למין, ומרוב שהם מכורים לזה, הם כבר נגלים עצם, לא רוצים יותר. ויש אנשים שמכורים למין, רוצים עוד יותר. יש הכל. יש כאלה שנגמלים מזה, אז בגלל שהם נגמלו מזה, אז הם רוצים אחר כך עוד יותר מאשר קודם. יש כאלה שעושים דיאטה ושומרים על זה, יש כאלה שעושים דיאטה וזה לא מצליחים לשמור על זה. היה אחד שעשה דיאטה. רוב האנשים שעושים דיאטה אחר כך משמינים עוד פעם, איך זה יכול להיות? עובדה, הנה הוא ערב את עצמו, אחר כך נהיה עוד יותר רעב. עכשיו הוא רצה לאכול עוד יותר מאשר קודם. אני לא, אני אומר שיש סטטיסטיקה, אבל סטטיסטיקה יש איזה 50-50 ו-100% במקרים. יש סטטיסטיקה וזה 50-50. אני חושב שהטענה שזה נכון 50-50 היא נכונה לאנשים שיש להם יותר שכל. כי מה זה התמכרות? מה זה בן אדם שמתמכר לסם? מה שאני אמרתי, הבנת? אתה רוצה לשאול שאלה? אתה רוצה לשאול שיש לך שאלה בנושא? כן, אני... מה השאלה? שאני רציתי לשאול, מה רצית לשאול? בעצם טוען שזה לא נכון. מה לא נכון? מה לא נכון? שזה 50-50. לדעתי בן אדם ש... מה 50-50? מה אמרת שזה 50-50? שאם...